מלאכים עמך ונחלתך בזכותו הראה לעמיך בניין ביתך ובתיך וזכות אבות מערבות זכור נעלה עדתך ונטלם ונעשם בזכות שבעת מימיך זוכנו ובזכותו אסוף נדחו ואת בניי ואת נשיי ונגילה במלכותך ונרדה נפלאותך זוכנו אדוני וזוכניך אחר אנחנו נתגלן כבן דוד מלכה המשיחה אמן זכוון חפש לה אמן ועדיבה חשרי עלה אמן ועד מינן וזברה די חיי אמן ועד מינן וזברה די רחמי אמן ועד מינן וזברה די צדיקי וחסידי אמן ועד מינן וזברה די שערי ותמימי אמן ועד מינן וזברה די פרנסת עבדה ודונה דבי אמן ועד מינן חשוב על הדבבה אמן יאן הייתי עלה אמן ומנה התגלגלו רחמך עלה אמן ומנה דיבוש עמדה ורומזה מינה אמן ומנה תאבד גביר עלה אמן ומנה מחורש בוק לחובין ולחוויה אמן ומנה נאות ובח הנר עלה אמן ומנה סעיד וסמיך אמנה אמן ומנה ואיני מנה תהלדה אמן ומנה פתח שמאיה לצרותי אמן קבל ורבה אמן אמנה קבל זה לא תראו בעודין ואינה נקדים אמן אמנה רחם על נשמתי אמן אמנה שדת עבדה הייתי עדה אמן אמנה דום מרוגזה אמן אמן. אלוהינו שבשמיים,
בשמיים כבוש את כובשנו. אמן. ועדה סימנו. אמן. שבשמיים למענך עשה אם לא למעננו. אמן. לחץ את לוחצנו. אמן. שבשמיים מלאים שעודיברנו טובה לעבודתך. אמן. שבשמיים לקום את נחמתנו. אמן. שבשמיים זמוך את נפילתנו. אמן. שבשמיים ענה את עתירתנו. אמן. שבשמיים בידינו ובידי כל אויבינו. אמן. ראינו שבשמיים צוויתנו ברכותיך. אמן. ראינו ישועותיך. אמן. ראינו במשפטיך. אמן. שבשמיים קרב לנו קץ הגאולה. אמן. Be
והיום, ובירושלים כיום, נעלה להר ביום שביעי, הושיענה. אנה, הושיענה. על נשיאנה גליל, בממלכות האליל, בארון עלי חליל, בהג ששועים, בדותי רעה וגם גאוגם, ובירושלים, לשנה הבאה, נעלה להר ביום שביעי, הושיענה. וגם שי לך עצים אל מרגויים וגם בית חני ענקים ממרחקים וסוכת חדקים נעלה לך ביום שביעי הושיענה אנה הושיענה אנה רצינה וקומם הר השמים ומגדלך תרומם וגלה כדשאי רימותך הראה לעם הנדאה ומולך יראה נעלה לך ביום שביעי הושיענה אנה הושיענה אנה ידידי בטובך רבי בודך עליו תשווה טובך אהבה בתוך עם נושאי ציון מלא בעם אלה שם לך נהלה נעלה לך ביום שביעי הושיענה אנה הושיענה אנה אליך הנחל חומות בחל וקמים גחל והצמח ישעים קהלי קונן ותוכה אשנן ולשמחה ארנן נעלה ביום שביעי הושיענה אנה הושיענה עדים להכנעים, עלובי עולב, המעללים מחולב, באתרוג הדומה ללב, הלך ביום שביעי, כן הושענה. אני ברוך הושיענה. הושעת ותעזור, אנו שמעזור, ותזור אזור, לשפוט מרשיעים, יתר בזורה, טובה ותורה, בלולב הדומה לשדרה, נלך ביום שביעי. כן הושענה אני ברוך הושיענה כהושעתה סגורי צינוק נועקים ענוק ותעניק ענוק ושקדה משקיעים סובבים במחניים במזל מוזניים בהדס הדומה לעיניים עלה ביום שביעי כן הושענה אני ברוך הושיענה ואת חוזה ומזג ותשת עם בזג חושב להדביעים פותחת אל הדיים לצלצל במצלתיים בערב הדומה לשפתיים נעלה ביום שביעי כן הושענה אני ברוך הושיענה אני ברוך הושיענה אני ברוך הושיענה אני ברוך הושיענה וברך אורז ודוחן ופול ועדת
מלאכת שמן וזית. הושענא הושענא. אלא במטר ובחרבוני שמעון וברי גפן ודנה ורימון. הושענא הושענא. תרד עולה לטיפוחים וברך אגוז ותמר ותפוחים הושענא הושענא. אלנה ידך הרחב ורבה חזיזי מעונים וברך בוטנים ושקלים וארמונים הושענא הושענא. אלנה תזכך מעמך בא להיפסק וברך חרוב וקרוסטמל ועברסק הושענא הושענא. וברך התות והאיגוד והאדרון הושענא הושענא. אלנה קרנה סבא במטרות ריקים וברך כל מיני ירקות וזרעים הושענא הושענא. אנא אלנה הושענא והצליחנה. גפן ממצרים תסיעה הושענא הושענא. אלה ונוב נעתה גזעיה ותבריח זימורי זרועיה תגרש גויים ותיטעיה הושענא הושענא. אלה סמדריה הניצותה במרץ ופינית לפניה שבעה גויים בארץ ותשרי שרשיה ותמלא ארץ הושענא הושענא. אלה פירות נפרחת בים וכתוב הזבט עד ים ותשלח כסיריה עד ים הושענא הושענא. אלנה הלוא אתה נטעתה ותצריה ומיד נצרתה ותשמריה למה פרצת נזיריה הושענא הושענא. אלנה קדוש רב עזוזות הבט משמיים להזות ובכות כפת זאת הושענא הושענא. נוחלדת יומיים ומעייני הישועה ישאבון מים הושענא הושענא. אנא אלנה הושענא והרוויחנא אבינו אתה. אנא אלנה הושענא והרוויחנא אבינו אתה. אנא מבול מים בעבורו לא תמנע מים הושענא הושענא. אלנה למען אב נעם יוקח נעמי עד מים בוגד אם ימשיך אחריך אל מודד בשלום מים בתגזרים עובדי אש ומים בעבורו לא תמנע מים הושענא הושענא. אלנה למען בן הנגד עפר בר מים גר בגרר ורבו על המים בזרוע ועדה מצאנו מים בעבורו לא תמנע מים אלהנה הושענא והרוויחנא אבינו אתה. אנא אלנה רבנה צלחנה הושענא והרוויחנא אבינו אתה. אנא אלנה רבנה צלחנה הושענא והרוויחנא Yeah.
על מגשל, מיית אשל בעבורו היום דרלל גומרי לך הלל. שלוש שנה. למען יחיד מקוראים, ברכו אלרואים, ביבר לחי רואים, בעבורו היום יוכסב יוסף ולך מוסף. שלוש שנה. בור עולם, בסוף נעלם חלם, ויהלום הנה סולם, בעבורו תברך רוב הסובב שבע. עוזרו שנה. למען בתי קרן אור פניו ועולניו, והאיש משה מאוד עניו, בעבורו תברך שנה לצועקי הושנה. עוזרו שנה. למען פועלי רחלם, ושלום רוב לא הושלם, ברית כהונת עולם, בעבורו גאון עריץ יחסר, ותשמיע מבשר. Sepe
Elik, Betapel, Lekmalek, Izbewate Adonai. Yishuateva, Yirinu Adonai. Ate Odmecha, Shemana Vehoshana, Nefashot Aderuchot, Bemarichet Dehina, Tiptotam Tabana, Shuatal Adonai. Yishuateva, Yirinu Adonai. Retze Shavat Amelim, Shuvatecha Miachalim, Umzonam Shoalim, ביום לול לבנותכים, ישמים וטללים, תעזיל מזבולים, וכי שלחו גאולים, ופדויי אדוני. ירישו הפרעה, ירינו אדוני. כל מבשר, מבשר ואומר. כל מבשר, מבשר ואומר. כל מבשר, מבשר תורה ואומר. Yeah.